מה אלמו עושה? מה יש לאלמו? גבינה. אתה תלות גבינה? כן. הוא אוכל גבינה? כן. בסדר. ומה יש לך פה? לא. אתה רוצה לאכול? לא. למה? חתול. יש שם חיתול או חתול? חתול. חתול. כן, חתול. כן? כן, חתול. בסדר. קוקו. כן? יפה פה. קוקוריו. קוקוריקו? כן. מה זה תרנגול? כן. בסדר. איפה קרמל? שם. איפה? אין. הוא הלך לישון? כן. הבנתי. ואיפה ירדן? שם. על הספה? כן. איפה אמא? שם. איפה שם? בחדר? אינה. ישנה? הבנתי. איפה קרמל? שם לישון. הולך לישון. ואיפה דביר? שם. אתה שם או אתה פה? אוכל. אתה אוכל. איפה ספידי? שם, הוא שם. הוא שם. משם. בסדר. במטבח. במטבח? כן. בסדר. מה זה? שיר. שיר חיתול? כן. חיתול? יש לך חיתול? כן. אמו! בסדר. ליפול. בסדר. ליפול. איו!